בעזרת השם נמשיך את הסיפור בסיפורי מעשיות שנקרא הסיפור של הקפצן החרש. וכמו שהזכרנו שאנחנו לומדים את הסיפורי מעשיות, אנחנו צריכים לזכור שכל מושג וכל מהלך שרבנו אומר זה מסתיר ומלביש עניינים מאוד מאוד עמוקים בכל סדרי הנהגת הקדוש ברוך הוא את העולם, אותנו, מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי, וגם מה שקורה ועובר על כלל עם ישראל, הכל רבנו בחוכמה מאוד מיוחדת הלביש בתוך הסיפורי מעשיות. והקפצן החרש, הוא מספר להם סיפור, עכשיו הוא היה בחתונה, והוא מספר לכל משתתפי החתונה עכשיו את הסיפור שלו. והוא אמר להם, הקפצן החרש אומר להם, אני חי חיים טובים שאין כאלה חיים טובים, אבל אני אביא לכם ראיה לזה, שהחיים הטובים שלי יותר טובים מכל החיים הטובים שיש. והראיה תהיה מסיפור שקרה לי, ככה אומר להם הקפצן החרש, ממעשה שהיה לי, ומתוך המעשה הזה אתם תלמדו ותבינו מדוע החיים הטובים שלי חיים טובים יותר משל כולם. כל זה מספר הקפצן החרש. ואז הוא אומר להם, פעם אחת נתקפצו אנשים של מדינה מאוד מאוד של עשירות גדולה. וכל האנשים במדינה הזאת היו עשירים גדולים מאוד, והיה להם אוצרות גדולים מאוד. וכל אחד מאנשי המדינה, וגם אני הייתי שם, אומר הקפצן החרש, מספר את החיים הטובים שיש לו. יש לו כאלה אוצרות וכזה עושר, אז הוא מספר, כל אחד מתגאה ומתפאר בחיים הטובים שיש לו. אחרי שהם דיברו, אותם אנשים של המדינה של העשירות הגדולה, אמר להם הקפצן החרש, לעשירים הגדולים, הוא אמר להם, אני חי חיים טובים שהם טובים יותר מהחיים הטובים שלכם, ואני אביא לכם ראיה לכך, כך הוא אומר לעשירים הגדולים, אם אתם חיים חיים טובים, בואו נראה, נעשה ניסיון בזה, ונראה אם תוכלו להושיע מדינה פלונית. יש איזה מדינה, ובמדינה הזאת יש בעיה. אם תוכלו להושיע את המדינה, זה סימן שבאמת אתם חיים חיים טובים. זה יהיה המבחן והמבדק של הדבר. ואמר להם, מספר להם הקפצן החרש, לעשירים הגדולים על המדינה. אומר, יש מדינה, והיה למדינה הזאת גן, והיה באותו הגן פירות. ובפירות של הגן היו כל מיני טעמים שבעולם. והיה שם גם כל מיני ריחות שבעולם, וגם כל מיני מראות שבעולם. דהיינו, נספר להם שהפירות שהיו באותו הגן, היו פירות מופלאים מאוד, ולא היה שום פרי בעולם עם כאלה טעמים, כמו שהיה בפירות של אותו הגן. וגם הריחות שהיו באותו הגן, היו ריחות מופלאים מאוד, שלא היו כאלה ריחות מעולם. וגם הוא אומר, גם המראות של הגן, איך שהגן היה נראה, והעצים והפירות וכל הצומח שם, זה היה כל כך מופלא שלא היו כאלה מראות בעולם. אז זה שלוש דברים היה בגן הזה. היו בגן הזה טעמים מופלאים, היה ריחות מופלאים ומראות מופלאים. וכמובן שאם יש כזה גן, כמובן שיש אחראי על הגן. אנחנו קוראים לזה היום גנן, רבנו קורא לזה גנני. אז היה גנני שהיה אחראי על הגן הזה. ופעם אחת נאבד הגנני, וכל מה שהיה שם באותו הגן, לא היה מי שיעבוד אותו וישמור עליו. על כן, התחיל הגן להתקלקל, להיפסד, התחיל להפסיד את כל המעלות שלו. ובוודאי, כל זה מחמת שאין את הגנני. אבל אף על פי כן, היו יכולים לחיות מן הספיחים שבגן. מה זה ספיחים? ספיחים זה מה שגדל ממילא. נפלו זרעים, אז משהו גודל, גם בלי שמטפלים. והספיחים זה מושג שנקרא דבר שגדל גם כשלא מגדלים אותו ולא שומרים עליו. אז אומר להם הקפצן החרש, ובגן הזה היו ספיחים, וכל בני המדינה חיו מהספיחים האלה. מה שהיה, הפירות המופלאים שהיו, זה כבר איבדו, זה הכל נפסד, ואיבדו את זה. אבל מהספיחים אפשר לחיות. ואז שנאבד הגנני בא למלך אכזר על אותה מדינה ורצה להרוג אותם, לכבוש אותם ולא היה יכול לעשות להם שום דבר.
אותו מלך אכזר לא יכל לעשות לבני המדינה שום דבר, אבל מה הוא בכל אופן פעל? הלך וקלקל את החיים הטובים של המדינה שהיה להם מן הגן. ולא שקלקל את הגן, הוא לא היה יכול לקלקל את הגן, אבל הוא קלקל את החיים הטובים שהיה באותה מדינה. והוא השאיר שם ג' כיתות של עבדים בגן, וציווה עליהם שיעשו פעולות מסוימות, ועל ידי הפעולות האלה הם גרמו לשלושה דברים, אותם עבדים של המלך האכזר. דבר ראשון, הם קלקלו את הטעם באותה מדינה, וכל מה שהיו טועמים באותה מדינה, היה לזה טעם, אבל אני אומר טעם של נבלה, לא יכולים להרגיש טעמים טובים. וכן קלקלו את הריח, שכל הריחות שהיו במדינה היו ריחות לא טובים. וכן קלקלו את הראייה בה, את המראות ואת הראייה במדינה, שכל מי שהיה רוצה להסתכל ולהבין ולהבחין בדברים, היה לו כמו עננים על העיניים. אז הם קלקלו, העבדים האלה קלקלו את הטעם, את הריח ואת המראה. זאת אומרת, לא רק שהיה עכשיו הגנני נאבד, אלא קרה להם עוד דבר. הכיתות עבדים האלה קלקלו את הטעם, את הריח ואת המראה. אמר להם הקפצן החרש, בואו ונראה אם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה. והחליטו ללכת אל המדינה הזאת. העשירים הגדולים, יחד עם הקפצן החרש, הלכו אל המדינה הזאת. וגם בדרך הילוכם היו חיים גם כן כל אחד ואחד חיים טובים. כי היה להם אוצרות, היה להם אוצרות גדולים. אבל כשהם הגיעו סמוך למדינה, עוד לא הגיעו למדינה עצמה, רק התקרבו למדינה. פתאום הרגישו אותם עשירים גדולים שהתחיל להתקלקל גם אצלהם הטעם, והריח והמראה, והרגישו בעצמם שנתקלקל אצלהם. פתאום הם הטעמים, הם עד עכשיו, הם חיו חיים מאוד טובים. שהתקרבו למדינה, פתאום התקלקל אצלהם הטעם, התקלקל להם הריח, התקלקל להם המראה. זה רק מלהתקרב למדינה, עוד לא הגיעו למדינה עצמה. אמרתי להם, אומר הקפצן החרש, אמרתי לעשירים הגדולים, אם עכשיו שעדיין לא הגענו למדינה, כבר התקלקל אצלכם הטעם, הריח והמראה, מה יהיה כשתגיעו למדינה הזאת? כשתגיעו למדינה הזאת, בוודאי ובוודאי לא רק שלא תוכלו לעזור להם, אלא אתם גם תצטרכו לחפש מישהו שיעזור לכם, לתקן את הטעם, את הריח ואת המראה. ואמרתי להם, מכאן אתם רואים שאתם לא יכולים לתקן את המדינה הזאת, ולקחתי לחם שלי ומים שלי ונתתי להם. והרגישו בלחם ובמים שלי כל הטעמים, כל הריחות וכל המרות, ונתקן אצלהם מה שנתקלקל אצלם. ואז הם מהלחם והמים של הקפצן החרש, העשירים הגדולים חזרו למצב שלהם, הם התרפאו ממה שקרה להם. עד כאן התחלת הסיפור של הקפצן החרש. יש לזה עדיין המשך, אבל פה רבנו, עד כאן זה התחלת הסיפור שלו. עכשיו בעזרת השם נתבונן קצת, כדרכו בקודש של רבנו, הרומז לנו רמזים מאוד מאוד עמוקים, כמו שאמרנו, בכל מילה ובכל מושג. הדבר הראשון זה הסיפור, מי זה העשירים הגדולים? כי רבנו רומז לנו, רמז בזה, שיש להם אוצרות גדולים והם חיים טובים. אומר רבנו שהעשירים הגדולים מרמזים על צדיקים גדולים מאוד, שהחיים הטובים זה נקרא החיים הרוחניים. כי באמת חיים טובים, רבנו אומר, שהוא מדבר פה על המושג שנקרא חיים טובים, הכוונה היא אך ורק לחיים רוחניים. מה זה חיים רוחניים? חיים רוחניים זאת אומרת שרבנו מלמד אותנו דבר עמוק. טוב אמיתי בעולם הזה זה אך ורק כשאדם זוכה לקשר עם הקדוש ברוך הוא. כי באמת ברגע שאדם יש לו התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה ממשיך את העושר הפנימי, את השמחה, את הטוב האמיתי, זה רק התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. כי אדם יהודי, אפילו אם תיתן לו את כל הטוב שבעולם, וכל ההצלחות שבעולם, וכל הממון שבעולם, כל התאוות שבעולם, שאפילו יכול להיות מצב שהוא גם יהיה עשיר גדול, וגם יבחרו בו להיות סגן ראש הממשלה. כזה הצלחה, משהו מופלא. בבחירות הבאות הוא כבר אפילו יהיה ראש הממשלה. כאלה חיים טובים הוא זכה. באמת אצל יהודי זה לא חיים טובים. יהודי לא ירגיש טוב אמיתי בשום מצב, אלא אם כן הוא ירגיש חיבור פנימי עם הקדוש ברוך הוא. כשיש לאדם יהודי חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז יש לאדם היהודי את כל הטוב שבעולם. אם לאדם היהודי אין חיבור עם הקדוש ברוך הוא, תן לו את כל העולם הזה ולא יהיה לו טוב.
יכול להיות שיהיה לו נדמה שיש לו טוב, אבל הבן אדם הזה יהיה, היום אנחנו רואים את זה, הרבה פעמים עצוב, מדוק, בפחדים, כל מיני, או לחוץ ומתוח וכעוס כל הזמן. חיים טובים, רבנו מלמד אותנו, שהנשמה של האדם היהודי, בשורש, בפנימיות שלנו, באמת אנחנו כל כך מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, שעד שלא נחיה עם החיבור הזה, כמובן, כל אחד לפי דרכו, לפי מדרגתו, לפי הבחינה שלו. אבל אם לא יהיה לנו התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, שום דבר בעולם הזה לא יוכל להחליף את הרצון ואת הצורך הפנימי שלנו להרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא. כי זה נקודה ראשונה שהיא מאוד, נקודה מאוד עמוקה ומהותית בתוכנו. כי היצר הרע בעולם הזה הרבה פעמים הוא מטעה אותנו. הוא מבלבל אותנו. יש בן אדם, כל אחד יש לו חלומות, יש לו שאיפות. אחד אומר, אם אני אשיג מכונית מרצדס 2015, אז הגעתי לתכלית הבריאה, לתכלית החיים שלי. יש אחד, זה בלוס אנג'לס. אחד בלוס אנג'לס, זה תכלית החיים הטובים, זה מיליון דולר בעובר ושב. זה יהודי בלוס אנג'לס אמר לי. אנחנו מתחילים לחיות, זה לא ידעתי, שבלוס אנג'לס יש שתי מדרגות. בחיים. יש הכנה לחיים והחיים עצמם. הכנה לחיים זה כל עוד אין לאדם מיליון דולר, הוא לא נקרא חי, הוא נקרא שהוא מתכונן לחיים. הוא בכית המכינה זה נקרא. הוא בגן עדיין. הוא לא נכנס לבית ספר. מתי הם מתחילים לחיות? מתי שיש מיליון דולר בבנק. זה, מאיפה הבאנו את הרעיון הזה? לא מעצמנו. לא קמתי בבוקר עם הרעיון הזה. יהודי בארצות הברית בלוס אנג'לס, לפני כמה שנים שהיינו שם, אמר לי את הדבר הזה. הוא אמר, יש הכנה לחיים, יש את החיים עצמם. המיליון דולר זה מגדיר את זה. יש אדם שחושב, אם אני אהיה בשנה הזאת ראש עיריית חולון, ואחר מכן יבחרו בי להיות חבר כנסת, ואחר כך אם אני אהיה שר בממשלה, ועוד שלוש קדנציות אני אהיה ראש הממשלה, הגעתי לתכלית החיים שלי. כל אחד יש לו מדמה, יש לו דמיונות, שאומר, זה השאיפות של האדם בחיים. אומר רבנו, חיים טובים אמיתיים זה כשאדם מחובר בפנימיות שלו עם הקדוש ברוך הוא. כשיש חיבור פנימי עם הקדוש ברוך הוא, איפה שאדם לא יהיה הוא בגן עדן. כשאין חיבור עם הקדוש ברוך הוא, איפה שאדם לא יהיה זה יהיה גיהנום. זה צריך לדעת כלל גדול. לכן השירים הגדולים שרבנו מדבר פה, רבנו מדבר על צדיקים גדולים מאוד שזכו להגיע באמת למדרגות גבוהות של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. ואז כל אחד מתפאר בחיים הטובים שלו, והוא מתפאר במדרגה. כל אחד מספר על המדרגה הרוחנית שאליה הוא זכה. ובאמת, רבנו פה מדבר על צדיקים אמיתיים. אבל רבנו אומר, ואף על פי כן, צריך לדעת, גם אצל הצדיקים יש חילוקים ויש מדרגות. אנחנו עוד מעט נתבונן על מה מרמזת המדינה הזאת, ולמה זה נאמר בלשון כזאת. אבל באופן כללי, בכלליות, המדינה שהם הולכים להושיע אותה, היא מרמזת על שהתקלקל אצלהם הטעם, הריח והמראה. מסביר רבנו, מה זה הטעם, הריח והמראה? אמרנו, זה משלים, זה רמזים. הטעם, הריח והמראה, זה נקרא שלוש מדרגות רוחניות, שהם נקראים נפש, רוח ונשמה. יש, באופן כללי, בכלליות, כתוב בזוהר הקדוש, באריכות יותר גדולה בכתבי רבנו ארי ועוד בעוד ספרים קדושים, שיש בכלליות חמש מדרגות רוחניות שכל אדם יכול לזכות להם, ולא רק זה, אנחנו גם נזכה להם. בעזרת השם כולנו גם נזכה לזה. לעתיד לבוא, אנחנו כולנו נזכה לכל החמש המדרגות. החמש המדרגות האלה הם נקראים בלשון הקבלה והחסידות נפש רוח, נשמה, חיה ויחידה. יחידה זה המדרגה הגבוהה ביותר. מה זה אומר שאנחנו אומרים חמש מדרגות רוחניות? מה זה אומר לנו המדרגות הרוחניות האלה? אז כתוב בספרים הקדושים שהחמש מדרגות האלה, המשמעות שלהם והפירוש שלהם זה חמש מדרגות כלליות, שכל אחת כמובן יש בה הרבה מדרגות פרטיות, אבל בכלליות זה חמש מדרגות של התקרבות לקדוש ברוך הוא. לדוגמה, שאדם זוכה להשיג את מדרגת הנפש, שזו המדרגה הראשונה והנמוכה מכולם, בדור שלנו זה צדיק מאוד גדול, שיש לו מדרגה של דבקות מאוד גדולה בקדוש ברוך הוא ובתורה. בדור שלנו זה מי שהשיג נפש, הוא מאוד דבוק בקדוש ברוך הוא.
צדיק שהשיג רוח בדור שלנו, זה אולי יחידים בדור. נשמה, כל שכן. כל מושג הזה, הוא מלמד אותנו על עוד מדרגה ועוד שלב של התקרבות אל הקדוש ברוך הוא. להשיג נשמה, מי שהשיג את מדרגת הנשמה, זה כבר צדיקים גדולים ועצומים מאוד מאוד, שיודעים את כל התורה וכל היום הם בתפילה ובדבקות עם הקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי. כמובן שכל אחת המדרגות האלה מתחלקת להרבה מאוד מדרגות פרטיות. זאת אומרת, זה לא שיש באמת רק חמש, זה חמש כלליות. אבל לזכות לנפש צריך 1,000 מדרגות. ואחר כך לזכות לרוח וכן הלאה. וכל אחד ואחד יש הרבה, הרבה חילוקים. אבל המושגים האלה זה למעשה מושגים של התקרבות של האדם, של התקרבות של האדם לקדוש ברוך הוא. אומר רבנו, יש מדינה שאצלהם התקלקל הטעם, הריח והמראה, התקלקל הנפש, רוח ונשמה. מה הכוונה התקלקל הנפש, רוח ונשמה? מה רבנו מתכוון בזה? שהמדינה הזאת היא נמצאת במצב של הסתרת פנים מאוד גדולה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מסתיר פנים מהמדינה הזאת. מתי זה קורה? מתי זה קורה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פנים? זה נקרא זמני הגלות. כשעם ישראל בגלות, אז אנחנו בהנהגה של הסתרת פנים. ברגע שיש, זה כלל גדול מאוד, ברגע שיש הסתרת פנים, שרבנו אומר שהמדינה איבדה את הנפש, רוח ונשמה, ואז אנחנו בהסתרה, מה שקורה, וזה כתוב בכל הספרים הקדושים, מיד הדינים, הצער, האיסורים, מאוד מאוד מתגברים במדינה הזאת. זאת אומרת, ההסתרה גורמת שגם יהיה איסורים יותר גדולים, וגם הירידות הרוחניות, התאוות, העמידות הרעות, יתגברו והתעצמו מאוד, כי זה כלל גדול מאוד. כפי ההתגלות של הקדוש ברוך הוא, בעם ישראל, בתוך הנשמות שלנו, כך היצר הרע, יש חומות מפני היצר הרע, הוא לא יכול להתקרב אלינו. אבל אם יש הסתרה, והקדוש ברוך הוא מסתיר פנים מאיתנו, ואנחנו לא מרגישים את האור של הקשר איתו, שנקראים נפש רוח נשמה, אז היצר הרע מאוד מתגבר ומתעצם בזמנים האלה, שזה מרמז המלך האכזר וכיתות העבדים שלו, שקלקלו את המדינה הזאת. זאת אומרת, שכל הסיפור של המדינה למעשה, זה המצב של עם ישראל בזמן הגלות. מתי זה קרה? אחר כך אנחנו נראה את זה יותר בפירוט. זה קרה מחורבן בית המקדש השני. חורבן בית המקדש השני היה לפני השנה, עוד חודש זה 1947 שנים מחורבן בית המקדש, וככל שאנחנו יותר מתרחקים מחורבן בית המקדש, ככה ירידה והגלות רק הולכים ומתעצמים. אלא שבהסתייגות אחת, שעם כל זה יש איזושהי בחינה חדשה שהתעוררה ב-30 שנה האחרונות. אבל על כל פנים, ההסתרת פנים מאוד מאוד גדולה. ואז מה שקורה, האיסורים והדינים מאוד מתגברים, וגם הניסיונות של תאוות, של מידות רעות, הולכות ומתעצמות. ואנחנו רואים היום אנחנו רואים, אנחנו נמצאים עכשיו כבר בשלב האחרון, זה מדובר על השבוע האחרון, עד שבת. עד שבת זה צריך כבר להסתיים. אז עכשיו זה, איך שלא יהיה, זה שיא של הסתרה עכשיו. יש הסתרת פנים, לכן כל הקשיים והניסיונות, בכל הבחינות, אם זה ניסיונות באמונה, אם זה ניסיונות במידות לא טובות, אם זה ניסיונות בתאוות של העולם הזה, שמשגעים את כל העולם, כל זה נגרם מחמת שהנפש, רוח ונשמה נעלמו והסתלקו. כי כלל גדול, יהודי יכול להיות לו כל התאוות שבעולם, כל המידות הרעות שבעולם, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ברגע אחד הוא עוזב את הכל ורץ הקדוש ברוך הוא. זה אנחנו מבקשים, זה מה שכתוב בשיר השחירים, ושכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך אל חדריו. מה זה חדרי המלך? התגלות. יש חדר שנקרא נפש, יש חדר שנקרא רוח. זה הכל להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. אז עם ישראל, נשמות ישראל מבקשות מהקדוש ברוך הוא, משכני אחריך ונרוצה, ותביא אותנו לתוך החדרים שלך. תתגלה אלינו. אבל בזמן הגלות יש גזרה. יש גזרה מבריאת העולם, שאנחנו נעבור הסתרת פנים מאוד מאוד גדולה. הקפצן החרש מדבר עם הצדיקים הגדולים, בואו נראה מי יכול להושיע את המדינה הזאת.
ובאמת מדובר פה בצדיקים גדולים אמיתיים, שהם נקראים העשירים הגדולים, הם צדיקים אמיתיים, הם צדיקים גדולים אמיתיים, שכל הצדיקים של כל הדורות, כל הצדיקים של כל הדורות ראו את הדור שלנו, כולם ראו את זה, מפורש זה כתוב בגמרא, יש משנה ידועה, שהמשנה שם מדברת מה יהיה בדור שלנו, קלה כמה בחמותה, הגפן תיתן פריה והיוקר יאמיר, פני הדור כפני הכלב, חוצפה תסגי, רואים שכל הצדיקים ראו את הדור שלנו, וידעו מה שהולך להיות, עד כדי כך שתנאים, שהיו, הקטנים שבתנאים היו מחיים מתים, להחיות מתים זה לא היה דבר קטן בשביל התנאים, הם לא היו עושים מזה עניין גדול, היה צורך להחיות מת, בדרך כלל, אם הקדוש ברוך הוא החליט להמית מישהו, לא הולכים להחיות אותו. הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ימות. זה איזה גזירת מלך, מה לעשות? אבל אם היה איזה צורך, אז היו מחיים אותו. בסדר, אם יש צורך, מחיים אותו. זה לא... עכשיו, הם לא היו מספרים את זה. זה היה דבר קטן בשבילהם לעשות את זה, אצל התנאים. זה הכל זה, זה מובא בגמרא, איפה זה נאמר שהקטן שבתנאים מחיים מתים. היה קיסר רומי, קראו לו אנטינונוס. הוא הגיע לארץ ישראל, ובארץ ישראל הוא פגש את גדול חכמי ארץ ישראל באותה תקופה, רבי יהודה הנשיא, מה שכתב את כל המשניות, והם התיידדו. אמר לו אנטונינוס, אני רוצה ללמוד אצלך תורה, אבל אתה יודע שאם איזה רומאי ידע שאני לומד תורה, אתה יודע שאם מישהו ידע שאני לומד תורה, תולים אותי ישר, מורידים לי את הראש ישר. מה עשה אנטונינוס? אנטונינוס עשה מנהרה מהארמון שלו, מנהרה מתחת לאדמה, עד הבית של רבי יהודה הנשיא. וכל לילה הוא היה בא ללמוד איתו תורה. בסופו של דבר הוא התגייר, אנטונינוס. אז כל לילה הוא היה בא ללמוד אצלו תורה. אבל אנטונינוס אמר לרבי יהודה הנשיא, דבר אחד, אני מבקש ממך, תנאי בא לי עבור, אף אדם לא נמצא כשאני בא אליך. אנטונינוס עשה את זה מצד זהירות, הוא אמר, יהיה פה מישהו, אתה יודע, רק אחד ועוד אחד ועוד אחד וזה יוודע ויהרגו אותי. אז הוא אמר לו שאף אחד לא יהיה בשעה שאני מגיע אליך. וכמובן רבי יהודה הנשיא מילא את בקשתו. יום אחד הוא הגיע לרבי יהודה הנשיא ולהפתעתו רואה הקיסר של רומי את רבי חנינה, שהיה תלמיד של רבי יהודה הנשיא, נמצא שם. אמר לו, אנטונינוס אמר לרבי יהודה הנשיא בפליאה, והוא כיבד אותו מאוד, ואחר כך היה תלמיד של רבי יהודה הנשיא, הוא מאוד כיבד אותו. אמר לו, כבודו, מה אנחנו הסכמנו בינינו? שאף אדם לא יהיה פה. אמר לו, רבי יהודה הנשיא, איפה אתה רואה בן אדם? אמר לו, מה זה איפה אני רואה בן אדם? יושב פה יהודי, אני רואה פה בן אדם יושב פה, מה זה? אמר לו רבי, הוא לא בן אדם, הוא מלאך. אז אמר לו, אנטונינוס, הוא מלאך? אז אני רוצה, אם הוא מלאך, אני רוצה שכמלאך למלא בקשתי. בחוץ היה עבד רומאי של אנטונינוס, שאנטונינוס הרג אותו. היה לזה איזה דין תורה היה שם באותו יום, הוציא להורג איזה עבד שם אנטונינוס, והיה הרוג בחוץ. אמר לו אנטונינוס לרבי יהודה הנשיא, אם הוא מלאך, אמר לו, תשמע, בחוץ יש איזה עבד הרוג, לך איזה, שילך להחיות את העבד הזה. אז רבי אמר לי, רבי חנינה, לך תחיה אותו, לך תביא את העבד. בא רבי חנינה, יצא החוצה, בא אל העבד הזה, מת. אמר לו, בבקשה תקום על הרגליים, לך דבר עם הקיסר של רומי. אז העבד קם על הרגליים ונכנס פליבה. אז אנטונינוס היה חכם גדול. אז אמר לי, רבי יהודה הנשיא, מה עשה לכם שהקטן שבכם מחיה מתים? זה המקור שהקטן שבתנאים מחיה מתים. זה דבר קטן אצלכם, מה אני יכול לעשות לגדיכם משהו? אתם יכולים להחיות מתים. אז משם לומדים שהקטן שבתנאים היה יכול להחיות מתים, זה לא היה, הוא לא עכשיו עשה עניין גדול. הוא לא עמד שם בתפילות, בכוונות, בייחודים, איזה פעולות רוחניות. הוא רק אמר לעבד, בבקשה תקום על הרגליים ולך תגיד לקיסר שאתה חי. הוא קם על הרגליים והלך. אז התנאים האלה, שהיו כל כך קדושי עליון, כאלה קדושה, שבוודאי שאנחנו בדור שלנו לא מבינים אחד חלקי מיליארדים של המדרגה שלהם, מה הם אמרו התנאים? יבוא הדור הזה שלפני הגאולה, יהיה איתי ולא אחמינה. יבוא משיח ואני לא אהיה. אף על פי
שהתנאים ידעו שאין מעלה יותר גדולה מלזכות לקבל פני משיח, זה המעלה הכי גדולה מבריאת העולם עד הגאולה, אין מעלה יותר גדולה מאשר לקבל פני משיח צדקנו. זה הדבר הכי גדול. אמרו, התנאים ידעו את זה, אמרו, אף על פי כן, ייתי ולא אחמינה. יבוא משיח, אני לא רוצה להיות בדור הזה. לפני כמה ימים מישהו שאל אותי, תגיד, מה הם התכוונו? למה הם לא מוכנים להיות בדור הזה? אמרתי לו, זה היה בירושלים. אמרתי לו, אתה מכיר את רחוב יפו בירושלים? הוא אמר, כן, אני מכיר את זה, הייתי שם כמה פעמים. אמרתי לו, התנאים התכוונו שהם לא מוכנים לעשות סיבוב רבע שעה ברחוב יפו בתשע"ה. זה הכוונה, ייתי ולא אחמינה. שהם ראו, כל הצדיקים של כל הדורות, ראו את גודל הירידה שהדור הזה צריך לעבור. לכן, הם מאוד רצו לעזור לדור שלנו. הצדיקים הגדולים, במשך כל הדורות, התפללו על הדור שלנו, והיו מחפשים דרכים איך לעזור לדור שלנו. מדוע? כי הם ראו את גודל המלחמות הרוחניות שהדור שלנו יצטרך לעבור ולהתמודד איתו. לכן, הם תמיד רצו לעזור לדור שלנו, אבל מצד שני הם גם פחדו לבוא לדור שלנו. שמעתי בשם הוורט, זה מין חידוש, בשם הרבי מלובביץ', ביום שבת זה היה היורצייט שלו, שמעתי חידוש בשמו. הרבי מלובביץ' אמר, הוא שאל שאלה, משה רבנו, כתוב, התורה מעידה, התורה זה הקדוש ברוך הוא מעיד עליו, ויש משה עניו יותר מכל האדם על פני האדמה. אז כולם שואלים, מדוע זכה משה רבנו לזכות למדרגה הזאת, להיות העניו יותר מכל אדם על פני האדמה? אז אמר מלובביץ', הרי משה רבנו ראה ברוח הקודש ובנבואה את כל הדורות. הוא אמר, דור דור, וכל הצדיקים שיהיו בכל דור ודור. אמר הרב מלובביץ', שמשה רבנו גם ראה את הדור האחרון. הוא ראה אותנו גם כן. אמר משה רבנו, כזה דור, כאלה ניסיונות, אני יודע שאם הקדוש ברוך הוא הביא אותי בדור האחרון, אני לא הייתי מחזיק מעמד. אני יודע שאני הייתי נופל בדור הזה. אז אלה, הנשמות האלה של הדור האחרון, כאלה צדיקים, לעומתי, משם אומר הרב מלובביץ', הוא קיבל את כל הענווה שלו. הוא ראה את הדור שלנו, הוא אמר, אני בדור כזה לא הייתי מחזיק מעמד. אז זה רצו כל הצדיקים, תמיד ראו את הדור הזה, ורצו תמיד לעזור לדור הזה. אבל, אומר רבנו, שהקפצן החרש, על זה הוא מדבר עם הצדיקים. בואו ונראה אם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה. כשהם לא ידעו, עדיין הם לא השיגו, אותם עשירים שזה צדיקים גדולים, עדיין לא השיגו את המקום של המדינה, אמרו לו, בוא תיקח אותנו למדינה הזאת. מה זה לקחת אותנו למדינה? הצדיקים התחילו להתקרב לירידה של הדור שלנו. כי יש כלל גדול. כדי שהצדיקים יוכלו לעזור לנו, זה לא על ידי שהם יושבים באיזשהו מגדל שן או באיזשהו מקום גבוה ומשם הם עוזרים. כדי לעזור עזרה אמיתית, הצדיק חייב לרדת לתוך הדור, לחוות את כל מציאות הדור, ואז מהמקום הזה לעזור לדור. כי אם הצדיק יושב בדלת אמות של תורה, של קדושה, הוא צדיק גדול מאוד, אבל הדור הוא לא יכול לעזור. כדי לעזור לדור, הוא חייב לרדת לתוך מציאות הדור, להבין את מציאות הדור, לא, ותכף נראה שזה לא מספיק גם הנקודה הזאת, ואז הוא יכול לעזור ולעלות את הדור. אז אמרו לו השירים הגדולים, לקפצן החרש, תיקח אותנו למדינה. אמר להם, בסדר, בוא נלך למדינה. מה זה הליכה למדינה? הליכה למדינה זה, התחילו להתקרב אל המציאות הרוחנית של הדור שלנו. אומר רבנו, הם עוד לא הגיעו למציאות הזאת, הם עוד לא הגיעו למדינה, עוד לא ירדו לתוך המציאות הזאת, מה הרגישו הצדיקים האלה? שכבר התקלקל אצלהם הנפש רוח ונשמה. כבר התחילו להרגיש את הקלקול שלהם. למה? מה הסיבה? אנחנו, בגלל שאנחנו חיים בתוך הדור, אנחנו לא יודעים את זה. אבל כוחות היצרה שיש בדור שלנו, זה, או בעזרת השם, יבוא משיח, אז נשב ונעשה שיחת סיכום. אז בעזרת השם, אולי שבוע הבא, אולי עוד שבועיים, נשב פה ביחד, ניפגש, נעשה סיכום, מה היה עד שבא משיח? פתאום נהיה בעולם אחר לגמרי. ואז אנחנו בעצמנו נהיה מופתעים איך החזקנו מעמד כבני אדם. זה כל אדם יעריך את עצמו שהוא בכלל בן אדם, לא ישתגע. אחר כך בן אדם, אם בן אדם זכה ללכת בדור שלנו עם כיפה, זה עוד שבוע יתברר שזה חידוש מאוד גדול.
פאות, זה בכלל, זה הסתבר שזה מצדיקי הדורות. מי שיש לו פאות בדור הזה, זה בכלל מצדיקי הדורות. מדוע? כי אנחנו לא יודעים, כי אנחנו חיים בתוך הדור, נולדנו, גדלנו, ספגנו, אז אנחנו לא יודעים איזה עוצמה של הסתרה ויצר הגדול יש בדור הזה. אומר רבנו פה דבר נורא, צדיקים גדולים מאוד, במשך הדורות רק התקרבו לדור שלנו, לא הגיעו לדור שלנו, רק התקרבו לדור שלנו, אומר רבנו כבר התחיל להתקלקל אצלהם הטעם הריח והמראה, הנפש רוח ונשמה, הטומאה, העצומה והנוראית הזאת התקלקלה אצלהם. אנחנו גדלנו, גדלים בתוך דור, אז זה כבר, בסדר, יש פלאפונים, יש אייפונים, יש אינטרנט, אנחנו באמת לא יודעים מה זה. אנחנו לא יודעים, זה נס, אנחנו לא יודעים, והקדוש ברוך הוא שומר עלינו בכזאת מציאות. אבל הצדיקים שלא היו ולא גדלו בתוך הדור, הם באים לדור הזה, אז הם מרגישים מיד שאצלהם כבר מתקלקל. זה מה שאומר להם הקפצן החרש. אתם באמת צדיקים אמיתיים, אתם צדיקים גדולים מאוד, אבל איך תושיעו את המדינה? אם תיכנסו לתוך המדינה, באמת אם אתם תבואו בדור האחרון, לא רק שלא תוכלו לעזור לדור האחרון, אני אצטרך גם לעזור לכם. אתם גם כן תהיו חלק, אתם גם כן תהיו חלק מהדור, כי אתם לא יכולים לעבור כאלה מעברים. וקצת צריך להבין לעומק הדבר, מדוע הם לא יכולים לעבור כאלה מעברים? מה הסיבה להבין בעמקות הדבר, מדוע הם לא יכולים לעבור כאלה מעברים, הצדיקים? אומר, רבנו מסביר פה נקודה מאוד עמוקה. אף על פי שהם היו צדיקים והם זכו למדרגות רוחניות, הם זכו לנפש, רוח, נשמה, אולי אפילו את המדרגה הרביעית שנקראת חיה, שזה מדרגה והשגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, זה כבר צדיקים יחידים שזכו למדרגה הזאת, עם כל זה, כשיורדים למקום של תאומה מאוד חזקה, התאומה יכולה לקלקל את כל המדרגות האלה, ולהפיל את האדם מאיגרא רמא, ממקום גבוה לבירא עמיקתא, יכולה להפיל אותו למקום עמוק. כדי שהצדיק יוכל לרדת לדור שלנו שזה נקרא 50 שערי תאומה, ויש מחלוקת בזה. יש אומרים 50 שערי תאומה, יש אומרים 50,000 שערי תאומה, והשבוע מישהו אמר שכבר יש 500,000 שערי תאומה. זה מחלוקת של הפוסקים בדור שלנו, כמה שערי תאומה יש בדור שלנו. אז כדי שהצדיק יוכל לרדת לדור ולעלות את הדור, אומר רבנו, זה חייב להיות צדיק שזכה למדרגת היחידה. רק צדיק שזכה למדרגת היחידה, הוא יכול לרדת לתוך הדור שלנו ולעבור את כל מה שהדור שלנו עובר ולעלות את הדור שלנו. מה ההבדל? מה זה המושג הזה שנקרא הצדיק שזכה למדרגת היחידה? אומר רבנו, זה צדיק שהגיע למצב שהוא לא מפחד כבר מהסתרה אחת. מדוע הוא לא מפחד מהסתרה אחת? הוא לא מפחד מהיצרה. מדוע לא? מכיוון שהוא זכה למדרגה שנקראת השם יחיד בעולמו. זה יחידה. שאין עוד מלבדו, אבל הצדיק הזה, שזכה למדרגת היחידה, יכול להגיד אין עוד מלבדו, מה הכוונה שהוא אומר אין עוד מלבדו? שזה כבר באמיתות הלב קנוי אצלו. זה לא רק כרעיון, כשיחה, אנחנו כולנו יכולים לעשות שיחה שיש כזאת מדרגה שנקראת אין עוד מלבדו, ואנחנו יכולים להסביר על זה הרבה הסברים, נשב על זה קצת, נשב ביחד, נכין שיחה על מדרגת היחידה, יש ספרים שיסבירו לנו, פשט, רמש, דרס, סוד, וכולנו יכולים גם אחר כך למסור שיחה להרבה אנשים מהי מדרגת היחידה. זה לא אומר שקנינו את מדרגת היחידה. לקנות את מדרגת היחידה זה עבודה עצומה ונוראית מאוד, שהצדיק מתנסה בניסיונות גדולים מאוד של הסתרת פנים, של ניסיונות של תאוות, של מידות רעות, והיצר הרע מנסה להפיל אותו ולהחטיא אותו בכל הכיוונים האפשריים, והצדיק עובר את כל המהלך הזה ואת כל הדרך הזאת, ואף על פי כן הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אחרי שהוא עובר את כל הדרך הזאת, שהוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא בכל המהלכים האלה, אז כשהוא זוכה בשלמות הלב למדרגת היחידה, אז הוא יכול לרדת לדור שלנו ולעזור לדור שלנו ולהגיע לתיקון שלו. ולא רק שהצדיק עבר את הניסיונות האלה, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד, ויכול להיות שהצדיק הזה שעוסק בתיקון הדור שלנו, יכול להיות שהוא גם נכשל. יכול להיות גם מצב, לא בהכרח, אבל יכול להיות שהוא גם נכשל.
ועם כל זה, הוא יכול להיות הצדיק שזכה למדרגת היחידה. מדוע? אם הוא נכשל, איך הוא זכה לכזאת מדרגה גדולה ועצומה שנקראת מדרגת היחידה? וזה, זה כותב תלמיד חבר של הרמח"ל, הרמ"ד ואלי. הוא כותב את זה בספר שנקרא ספר הישועות. והוא אומר, מדוע יכול להיות שהצדיק הזה ייכשל, ועם כל זה יוכל לתקן את כל העולם ואת כל הדור? מדוע? שגם כשהוא נכשל, הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא. זה עבודה עצומה ונוראית מאוד אצל הצדיק, שאף על פי שיכול להיות שהוא ייכשל, עם כל זה הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אז מכל מקום הוא יחזור אל הקדוש ברוך הוא. אומר הרמ"ד ואלי, זה היה אדם מאוד גדול לפני 270 שנה, אז הוא אומר, הוא כותב בספר הישועות, מכוח מה הצדיק לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זרק אותו, אומר שמה, זרק אותו למקומות של מצורעים. מה זה מצורעים? מצורעים, כתוב בזוהר הקדוש, זה כל הפגמים של תאוות העולם הזה. אומר שמה, הוא זורק אותו לכל המקומות האלה. אומר הרמ"ד ואלי, והקדוש ברוך הוא לא מפחד לזרוק את הצדיק הזה לכל המקומות הכי הכי קשים. הוא זורק אותו לתוך התאוות, הוא אומר, זורק אותו לתוך התאוות, והוא לא מפחד לזרוק אותו. למה הוא לא מפחד לזרוק אותו? הוא אומר, הרמ"ד ואלי בלשון הזאת, אומר שהבורא מעיד על הצדיק הזה, אני יודע שהוא לא יעזוב אותי בשום מקום ובשום מצב. וגם אם אני אעשה לו כזה מהלך, כזה תרגיל, גם אני אפיל אותו לתוך הסתרה אחרה, אני יודע שהוא לא יעזוב אותי בשום פנים ואופן. מדוע? הוא כותב את זה שם. כיוון שאצל הצדיקים האלה, תוקף אהבת השם כל כך עוצמתית, כל כך בוערת אצלהם בלב, שאפילו אם הקדוש ברוך הוא יפיל אותם, הוא אומר את זה, אפילו הקדוש ברוך הוא יפיל אותם לעבירות, הם תמיד יחזרו אל הקדוש ברוך הוא. מכל מקום הם יחזרו לקדוש ברוך הוא. זה, כשצדיקים עוברים את כל המהלך הזה, אז הם כבר לא מפחדים מהסתרה אחרה. הם יודעים, הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא, הצדיק אומר, הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא כל כך חזק, שאני כמובן אעשה את כל הדברים שבעולם להתרחק מכל בחינות של היצר הרע. אבל גם אם אני אפול בתוך היצר הרע, אומר הצדיק, אני בוודאי לא יעזוב את הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא יפיל אותי. ואז אומר הרמ"ד ואלי, בנקודה הזאת, בבחינה הזאת, הצדיק שובר את כל כוח הסתרה אחרא. ומי יהיה הצדיק? שיותר מכולם יצטרך לעבור את הבירור הזה, וזה אומר, כל זה כותב הרמ"ד ואלי, הוא אומר, יותר מכולם יצטרך לעבור את זה, משיח בן דוד בעצמו. יצטרך לעבור את כל הבחינות האלה. זה מה שכתוב בגמרא, שפעם אחד החכמים, רבי יהושע בן לוי, פגש את המשיח ושאל אותו, כבוד אליהו, הוא פגש את אליהו הנביא. אמר לו, כבוד אליהו הנביא, איפה המשיח נמצא? אני רוצה לדבר איתו. אמר לו, לך לפתחה של רומי, הוא נמצא עם המצורעים. מה זה פתחה של רומי? פתחה של רומי זה מושג רוחני. זה איפה שיש את כל הפגמים של כל פגמי הברית בעולם, יש בפתחה של רומי. הוא אומר, המשיח נמצא שם, במקום הזה, עם כל התאוות, כל השיגונות, כל הטירופים של העולם, שם הוא יושב עם המצורעים בעצמם. הקדוש ברוך הוא נותן למשיח, הנשמה הכי יקרה בעולם, הוא נותן לה להגיע למקומות האלה. אומר הרמ"ד ואלי, הקדוש ברוך הוא לא מפחד להוריד את משיח למקומות האלה, כי הוא יודע שהוא לא יעזוב אותו גם בתוקף הצרת הזאת של פתחה של רומי. זה שהצדיק כבר עובר את כל הבחינות האלה, ואז הוא הצדיק שזכה, זה נקרא שהצדיק שזכה למדרגת יחידה, שאצלו יש לו השבה שלמה מאוד מאוד ללב, אין עוד מלבדו. זה לא שהוא אומר אין עוד מלבדו, אבל יכול להיות שיש אנשים, וברוך השם זה טוב להגיד, זה מדרגה, זה חשוב להגיד, באמת אין עוד מלבדו, אבל יכול להיות חס ושלום, שיביאו בן אדם למקום מסוים, אז הוא לא יגיד אין עוד מלבדו, הוא יגיד יש עוד מלבדו, כן, פה יש עוד מלבדו. מה יש פה? יש פה איזה מיליון דולר מסודרים, איזה עוגת קצפת, שבאמת עד העוגת קצפת אמרתי אין עוד מלבדו, אבל עוגת קצפת כזאת לא ראיתי אף פעם, אז לא ידעתי להגיד את זה. בעוגת קצפת הזאת אני אומר, יש עוד מלבדו, לא הרבה עוד מלבדו. יש את הקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ כבודו, אבל יש פה גם עוגת קצפת. אז בעוגת קצפת הוא לא מחובר לקדוש ברוך הוא. אז זה אנחנו בעצמנו. וכמובן אמרנו משל, ונבין משל, נבין דבר מתוך דבר במשל הזה. על מה אנחנו אומרים, יש עוד מלבדו. אז זה,
זה צריך להיות צדיק שגם יביאו לו את העוגת קצפת הכי הכי יפה בעולם, הכי מיוחדת בעולם. זה איזה, איזה אופה, זה קונדיטוריה, שמבריאת העולם לא היה כזאת קונדיטוריה. משהו, המצאה של התשע"א, 2015 ארץ ישראל, המצאו עוגת קצפת שלא הייתה. זה כזה, זה הכל התאוות של העולם הזה. אנחנו נתבלבל, אנחנו נבוא למקום הזה, לנו יהיה בלבול. אז זה מה שאומר. הצדיק שזכה למדרגת היחידה, הוא לא רואה בזה שום דבר. הוא לא רואה בזה שום דבר. מה הוא רואה בזה? מה הוא כן רואה בזה? אז יש סיפור בגמרא. היה אחד מגדולי חכמי ישראל. קודם אמרנו שהקיסר של רומי התחבר עם אחד הגדולים. אבל היה מקרה הפוך. הנציב של הרומאים בארץ קראו לו טרונספורוס. והוא היה לו הרבה ויכוחים עם רבי עקיבא. רבי עקיבא, התנא הגדול. היה מתווכח איתו הרבה. וכמובן שרבי עקיבא, שאף אחד מחכמי ישראל לא יכול להתווכח איתו, כל שכן שאיזה טיפש רומאי לא יכול להתווכח איתו. אז תמיד היה, רבי עקיבא תמיד היה מנצח אותו בוויכוחים. אז הטרונספורוס רצה להוכיח לרבי עקיבא שהוא לא כזה צדיק גדול, כמו שהוא, כביכול אתה טוען, החוכמה שלך זה בא מקדושה, זה בא מתורה. מה עשה טרונספורוס? טרונספורוס לקח את רבי עקיבא, הכניס אותו לתוך תא, עצר אותו ללילה. אז לא היה צריך שופט, אז היה מותר לעצור לשתי לילות, היה מותר לעצור. עצר, הכניס אותו לבית המאסר, את רבי עקיבא. אבל לא בשביל לעצור אותו עשה את זה. מה עשה? אחרי שעה ששקעה החמה, הביא לשם שתי זונות, שתי פרוצות, הלך לחפש ברומא, ככה פרוצות מיוחדות, הכניס אותם לתא יחד עם רבי עקיבא. בבוקר שרבי עקיבא כמובן לא עשה שום דבר, בבוקר שאל אותם, קודם כל הוא קרא להם החוצה, טרונספורוס, לפרוצות. אמרו לו, עם כל הכבוד לך, מה אתה מענה אותנו כל הלילה? מה שמת אותנו עם בן אדם, לא התקרב אלינו כל הלילה? אתה ציירת אותנו. אמר להם, טוב, אני עושה תשובה, מכילה, לכו הביתה. הלך, קרא לרבי עקיבא. אמר לרבי עקיבא, מה הרגשת בלילה? אז אמר לו, תראה, לא נורא, יש שם, בסדר, נחתי בלילה. אני הבנתי שאתה רוצה לארח אותי לילה אחד, בסדר. כי בא, אני מעריך את זה. אבל רק דבר אחד, למה הכנסת ריח של נבלות לתוך התא? זה הצדיק, ריח של נבלות. הוא רואה, כל התאוות של העולם הזה, הוא רואה ריח של נבלות. אתם חושבים שטרונספורוס התייאש? הוא היה, אז הוא התחיל להתקרב לברסלב. אם הוא היה מתגייר, הוא היה מתקרב, הוא לא התייאש. הוא אמר, לא, יש לי ניסיונות יותר גדולים לרבי עקיבא. מה עשה טרונספורוס? עד כמה הוא שנא את רבי עקיבא? אז אומרת הגמרא, שלטרונספורוס הייתה אישה אחת היפות ביותר ברומא, משהו מיוחד ביותר. אמר לה גברת, אשתי היקרה, את יודעת שאני אוהב אותך, אבל אני מבקש ממך טובה, הבן אדם הזה כל יום מקנית אותי, הוא מראה לי שהוא יותר חכם ממני, לך תכשילי אותו בעבר עבירה. שלח את אשתו, כל כך שנא את רבי עקיבא, היה מוכן לשלוח את אשתו שתכשיל את רבי עקיבא בדבר עבירה. אז זה שטרונספורוס הלכה לרבי עקיבא, שהיא באה אליו, אז רבי עקיבא ראה אותה, אז הוא עשה שלושה דברים. הוא צחק, בכה וירק. אז היא שאלה אותו, היא לא הבינה, אמרה לו, למה עשית את זה? אז הוא אמר לה, שתי דברים אני יכול להגיד לך, דבר שלישי אני לא יכול להגיד לך. אז הוא אמר לה, צחקתי אני לא יכול לגלות לך. בכיתי שיופי כזה יתבלה באדמה. ירקתי כי נזכרתי מאיפה באת, מטיפה סרוחה. אז היא אמרה לו, טוב, תגלה לי את הסוד, למה צחקת? אמרה לה, זה אני לא יכול לגלות לך את הסוד הזה. זה סוד שאני לא יכול לגלות לך, תמחלי לי, תלכי הביתה, תגידי לזה, לבעליך היקר שהכל בסדר, תחזרי הביתה. טוב, חזרה הביתה בעוגמת נפש. באמת, אומרת הגמרא, למה הוא באמת צחק? הוא צחק שהוא ראה ברוח הקודש שהיא עתידה להתגייר ולהתחתן איתו. כי באמת הייתה מיועדת לו. והוא באמת התחתן עם אשת טרונספורוס, היא הייתה אשתו של רבי עקיבא לאחר מכן. אז למה היא הייתה אשתו? כי היה צריך לעשות תיקון, לתקן גירת צדק. רבי עקיבא. אז זה המדרגה של הצדיקים, זה המדרגה של הצדיקים שהם מגיעים לבחינה שהם כבר לא מפחדים מהיצר הרע. הם לא מפחדים, מכניסים להם שתי פרוצות לתוך התא, אז הם מרגישים ריח של נבלה. כל הסיטרא אחרא ביניהם זה כבר ריח של נבלה. כל המידות הרעות, הכל הם ביטלו. זה נקרא צדיק שזכה למדרגה של יחידה. כמובן, כדי לזכות למדרגה הזאת, כמה צריך הצדיק לעבור. זה לא קונים את זה
במבצעים בשוק, בחנויות, זה לא מבצעים, זה עבודה של הרבה הרבה שנים, הרבה תפילות, הרבה צעקות, הרבה התמודדויות שיש לצדיק, אבל שהצדיק זוכה למדרגה הזאת שנקראת היחידה, זה המדרגה של הקפצן החירש. עכשיו הוא אומר, אני יכול לרדת למדינה הזאת, אני יכול להיכנס למדינה הזאת, ובאמת לעזור למדינה הזאת. לכן, כתוב בגמרא, על העניין של דוד המלך. דוד המלך היה מהצדיקים הגדולים ביותר שעליהם את הבחינה הזאת. לכן אומרת הגמרא, שאחרי כל העניין עם בת שבע, אז אומרת הגמרא, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה זה להורות תשובה ליחיד? יש כמה פירושים מה זה להורות תשובה ליחיד. פירוש אחד זה מה שמפרשים בצורה פשוטה, כמו שדוד המלך, שהיה כזה צדיק גדול, המלך החסיד, וכל לילה זה חצות, זה ניגונים לשם, זה לימוד תורה, זה מסירות נפש על עם ישראל, אז הוא היה במקום כל כך גבוה, עם כל זה שהוא ירד, שהוא ירד לכזה מקום, עם כל זה הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא. אז זה דבר ראשון שלומדים, לא נכשל דוד, אלא להורות תשובה ליחיד, מה להורות ליחיד לכל אחד ואחד מאיתנו? אל תתייאש בשום מצב. לא משנה מה שיעבור עליך, אל תתייאש מן הרחמים. לכן, קוראים על דוד המלך, שומעים את הסיפור, אבל אם נתבונן, דוד המלך, אחרי שהיה כל הסיפור עם בת שבע, שבוודאי שזה לא היה חטא כפשוטו, אלא זה היה איזה בירור וטעות במקום רוחני מאוד מאוד גבוה. עם כל זה, הקדוש ברוך הוא מאוד הקפיד עליו. עם כל זה. אז הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו מאוד. אז מה הוא נענש? הוא נענש ששישה חודשים רבי עקיבא היה, דוד המלך היה מצורע. מה זה מצורע? אתם יודעים מה זה מצורע? מצורע אסור לשבת על הכיסא שלו, אסור לשבת על שמיכה שהוא ישב. אסור לאכול מאיזה כלי, אם הוא נגע באיזה כלי, הכלי כבר תמה. לא רק זה, שבאים למצורע, המצורע צריך להגיד, תמה, תמה, אני תמה, תיזהרו, אל תתקרבו אליי. לחשוב, מלך ישראל, שכל היום נכנסים אליו, השרים, היועצים, הנכבדי, הכי חשובים בעם נכנסים אליו, כל פעם שנכנסים אליהם, דוד המלך צריך להגיד להם, אני תמה, אל תתקרבו אליי, אל תתקרבו לכוסות שלי, אל תשבו על הכיסא שלי. מי איגר הרמה כזאת, זה לא רק שהיה בחיצונית על החשיבות, הוא היה אביהם של כל בעלי רוח הקודש, הוא כל לילה קם חצות, מנגן ניגונים לקדוש ברוך הוא, ברגע אחד הוא מצורע. אומרת הגמרא, לא רק היה מצורע, 18 שנה הסתלקה ממנו רוח הקודש, זה שיא הצמצומים, זה הצמצומים הכי גדולים, איזה הסתרת פנים נוראית, עבר דוד המלך בכל המהלך הזה, ואף על פי כן זכה דוד המלך להיות מלך המשיח. זה נקרא לתקן את המלכות, את הרגל הרביעית של המרכבה. להיות, לעתיד לבוא, יש סעודה, שזה בעצם כל השכר של העולם הבא. שואלת הגמרא, מי יישא כוס של ברכה בסעודה הזאת? מי יברך? אומרת הגמרא, לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב, לא משה, לא אהרון, לא יוסף הצדיק, רק דוד המלך. זה, למה זכה דוד המלך שהוא יישא כוס של ברכה בסעודה של לוויתן? שזו הסעודה הכי רוחנית, הכי עצומה בעולם, מכיוון ש-18 שנה הסתלקה ממנו רוח הקודש, זה שיא ההסתרות פנים, הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא. זה העבודה, זה המעלה הגדולה של הצדיק הזה. אז זה דוד המלך מלמד אותנו, זה נקרא להורות תשובה ליחיד. הוא מלמד אותנו את הנקודה הזאת, עד כמה לא להתייאש משום דבר שעובר עלינו. זורקים אותך, בועטים בך, מסתירים לך, אומרים לך, אתה לא רוצים אותך, צריך לדעת, לא לשים לב לשום דבר. לא לשים לב לשום דבר. סיפרנו, לפני כמה חודשים, סיפרנו, שדוד המלך זכה לקיים, ישמע בזיונו אדום וישתוק, יותר מכל הצדיקים בכל הדורות. אז מישהו, בראש השנה האחרון, מישהו חידש לי חידוש גדול מאוד בזה. הוא יום אחד, יצאתי משיעור, באומן זה היה, מישהו בא ואמר לי, איך אדם יכול להיות משיח? טוב, שאלו אותי שאלה כזאת, גם הייתי קצת עייף, מבולבל, אמרתי, עוד מבולבל אחד, אני בולבל ועכשיו עוד מבולבל אחד, אנחנו שלנו בולבלים, מה עכשיו הוא הולך לשאול אותי איך אפשר להיות משיח? אמרתי לו, אבל דרך ארץ, או רציתי לפגוע ביהודי, אמרתי לו, טוב, תגיד לי אתה, אני לא יודע איך נהיה משיח, תגיד לי אתה. אז הוא אמר לי, שאיך אפשר להיות משיח? שידע האדם, שבשעה שמקללים אותו, שידע שמברכים אותו, אז הוא יכול להיות משיח.
שמעתי פה, אמרתי לו, כבודו אמר פה דבר לא פשוט, אתה יכול להסביר לי מה עברת? הוא אמר לי, כן, אתה אמרת לי את זה. אמרתי לו, אני לא זוכר שאמרתי לך את זה. אז אמר לי, מה אני אזכיר לך? הוא אמר לי, אתה פעם באחד השיעורים סיפרת שדוד המלך כל ימי חייו רצה לתקן את המדרגה הזאת של המלכות הנצחית בעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא זכית לתקן. מתי כן הוא זכה? ששימי בן גרה בא וכלל אותו כללה נמרצת, ודוד המלך שתק, אז אומרים חזל, יצא בת קול ואמרה, אתה עכשיו זכית לתקן רגל רביעית של המרכבה. אמר לי, רגל רביעית של המרכבה זה מדרגת משיח. אמר לי, הנה ראיה, אם מקללים אותך ואתה מבין, ומבין שזה ברכות, אז אתה יכול להיות משיח. מדוד המלך הראיה. אמרתי לו, כבודו, כזה חידוש כבר הרבה שנים לא שבתי כזה חידוש. אז אומרת, כל פעם שמקללים בן אדם, לפי הסיפור הזה, הוא הביא לי ראיה מהסיפור, הוא צודק. הרי בשמיים, הוא בא וקילל אותו כללה נמרצת. מה זה? מה הוא אמר לו? שימי בן גרה, מה אמר לדוד המלך? אתה נואף, אתה ממזר, אתה רוצח, אתה צר, אתה תועבה. כל הכללות האלה קילל אותו. מה, האוזניים, מה שמעו האוזניים? האוזניים שמעו, והוא אנחנו מחפר אבון. אומרים חזל, אחרי שהוא אמר לו, את כל הרשימה של המחמאות האלה, אחרי שהוא אמר לדוד המלך, אומרים חזל, הוא עוד שיתף את השם המפורש, הוא היה אדם גדול שמי בן גרה. הוא אמר לו, וכל זה אני פועל עליך בשם המפורש. באותו רגע, באמת הוא היה חייב מיטה שמי בן גרה. דוד המלך אמר, אנחנו שותקים. השם אמר לו כלל. שתק. יצא בת קול, והכריזה, זכית להיות מלך המשיח. אז הוא אמר, היה נפלא. הוא אומר, תראה, בשמיים מכריזים עכשיו על דוד המלך, שהוא מלך המשיח. יש ברכה יותר גדולה מזאת? זאת אומרת שבשמיים עכשיו, מה עשו לדוד המלך? ברכות. איזה ברכה בריחות, או בברכה הכי גדולה. שהדיבור הזה, אתה מלך המשיח, זה היה בעולם האצילות, בכיסא הכבוד. זה השתלשל מעולם לעולם. מעולם לעולם יש עננים, בכל עולם יש עננים. אז זה התלבש בעננים, בכל עולם זה התלבש, זה נקרא אווירים, זה התלבש בעננים בכל עולם. אז האותיות התחילו לשנות את הסדר שלהם. מה קרה? אתם מבינים מה קרה? יש צירוף, א', ב', ג'. באצילות זה א', ב', ג', עכשיו זה התחיל לרדת. אז בירד, זה התנגש בכל מיני דברים, האלף התבלבלה עם בית, הבית הפכה להיות האות הראשונה, האלף האות שנייה, וכל האותיות התחילו להתבלבל. כשזה ירד לעולם הזה, בעולם הזה זה יצא צירוף של כללות. זאת אומרת, כללות בעולם הזה זה ברכות בעולם האצילות. זה אנחנו לומדים מפה. אז מי שרוצה להיות מלך המשיח, שיתפלל, לא כדי, שלא יתפלל. אבל אם במקרה יזדבל לו, שעכשיו מבזים אותו וכללים אותו, אז שידע, יכול להיות שעכשיו רוצים להכריז עליי שאני המשיח. אני שותק, אולי, אל תקלקל את זה. תן לקדוש ברוך הוא להכריז שאתה משיח. אז כל הביזיונות, ברגע שאדם שותק, זה מגלה שלמעלה זה ברכות, רק זה נתקל בדרך, באווירים, בעננים, בכל מיני דברים בדרך. הצירוף אותיות התבלבל בדרך, בעולם הזה נשמעו כללות ובאצילות זה ברכות. אז לכן צריך לשתוק, לכן רבנו אמר, כשמבזים אותך תשתוק, עכשיו אומרים לך ברכות. אז זה נקרא הצדיק שזכה למדרגה של יחידה, שיכול להפוך את כל החרפות, כל הגדפות, כל הביזיונות, לשמוע את הפנימיות, שזה באמת ברכות, זה לא כללות. זה פירוש אחד, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. פירוש שני זה, שדוד המלך מלמד אותנו, זה כותב הרב דסלר, שדוד המלך מלמד אותנו איך זוכים למדרגת היחידה, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד, להורות לנו את התשובה איך זוכים ליחידה למדרגת היחידה. אומר, מה הוא מלמד אותנו דוד המלך? כדי לזכות ליחידה צריך להיכשל. זה משהו. לא נכשל. הכישלון של דוד זה היה העלייה שלו למדרגת היחידה. זאת אומרת שלא צריך להיכשל מכאן ולאבא. מספיק שלבן אדם היה רק כישלון אחד פעם אחת בחיים שלו, הוא כבר יכול להיות משיח ולזכות למדרגת היחידה. אז כל אחד עכשיו שיקח את הכישלונות שהיו לו בעבר, יגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה שנכשלתי, מהיום תעזור לי לא להיכשל יותר, אבל תעזור לי שבזכות הכישלונות שלי אני אזכה להיות ביחידה. למה? מכיוון יש בזה באמת יסוד מאוד עמוק. הכישלון, ברגע שאדם חוזר בתשובה, הכישלון הופך להיות סיבה וכוח גדול מאוד לעלייה רוחנית עצומה. זה מה שרבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה.
אז זה הפירוש השני, שכל הכישלון של דוד המלך היה להורות לנו תשובה להגיע למדרגת היחידה. זה פירוש שני. פירוש שלישי, לא נרשה דוד אלא להורות תשובה ליחיד, יש יחיד. מי זה יחיד? אומר רבי צדוק, כל מקום שכתוב בשס, יחיד, הכוונה למשיח בן דוד. שדוד המלך נכשל בשביל משיח בן דוד, בשביל הבן שלו. למה הוא נכשל בשביל הבן שלו? להראות לבן שלו, גם כשאתה תיכשל, אל תתייאש כמו שאני לא התייאשתי. ואז הוא נתן את הכוח, אומר רבי צדוק, שדוד נתן את הכוח למשיח בן דוד לא להתייאש בכל הניסיונות שיעברו עליו. אז זה הבחינה של הצדיק, שהצדיק זכה לכל הבחינות האלה, אז הוא יכול להיכנס למדינה, הוא יכול לרדת לדור שלנו, לדבר עם הדור שלנו, לחזק ולעורר את הדור שלנו, ולהעלות אותנו, להעלות אותנו מההסתרה הגדולה שבה אנחנו נמצאים. ומה הכוונה שהוא מעלה אותנו מההסתרה? איך הוא מעלה אותנו? עד כמה שאנחנו יכולים להבין. כמובן שיש בזה הרבה דברים, אבל איך הצדיק מעלה אותנו? אז אומר, מסביר רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר שכל פעם שאנחנו באים לצדיקים כאלה, שמבחינת יחידה, מה שאנחנו יודעים בוודאי, שזה כשאנחנו באים לרבנו, נוסעים לרבי שמעון, הולכים ליוסף הצדיק, אם זוכים להכיר צדיק חי, שיש לו מדרגת היחידה, אז אומר רבי צדוק, שכל צדיק במדרגה הזאת, הוא מדבר ישירות עם הנשמה שלנו, הוא לא מדבר עם הגוף שלנו, הוא לא מדבר איתנו, נדמה לנו שהוא מדבר איתנו, למה? כי הוא חייב להלביש את הדיבורים בלבושים של העולם הזה, אחרת אנחנו לא היינו מבינים מה הוא, לא היינו בכלל מבינים מה הוא רוצה מאיתנו. הוא מלביש את הדיבורים שלו בלבושים של העולם הזה, אבל באמת הוא מדבר עם הנשמה שלנו. מה הכוונה? מה הדיבור הזה שהוא מדבר עם הנשמה שלנו? אומר רבי צדוק, אומר, לכל אחד מאיתנו, אנחנו, יש לנו מסכים. שהאור של הקדוש ברוך הוא לא יכול להתגלות לנו, בגלל המסכים. אבל באמת המסכים הם מצד שהנשמה שלנו בעצמנו לא מתגלית לנו. אז קשה לנו מאוד להתקרב לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו באים לצדיק, הצדיק עושה נקב. הוא נוקב בתוך החומות האלה, ואז מהנקב הזה מתחיל להתגלות ניצוצות של הנשמה של האדם שמתחילים להתגלות לאדם. לכן בן אדם, לפעמים אנשים נוסעים לרבנו, נוסעים לאומן. אין ספק, עוברים אין ספור תיקונים בדרך, אצל רבנו, בחזור, הכל מתבלבל שנוסעים לרבנו, אבל צריך לדעת שאם כל זה, זה עננים, זה מסכים. אבל מה רבנו פעל? מה הצדיק פועל איתנו? שהוא בוקע, הוא עושה נקב. הנקב הזה, מספיק שמהנקב הזה יצא ניצוץ אחד מהנשמה של האדם ופתאום יתגלה לנו. הניצוץ הזה מהמקום הנסתר, מעומק הנשמה, פתאום התחיל להאיר לנו במוח, במחשבות, בתוך הלב. מספיק ניצוץ אחד כזה, שבעצם בכוח הניצוץ הזה, האדם היהודי יכול ללחם את כל המלחמות כנגד הסתרה אחר. כי הניצוץ הזה זה אור אין סוף, זה אור הנשמה שלנו. כתוב בספרים הקדושים, מה שאנחנו אומרים בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראת, אתה יצרת, זה אור אין סוף, כי כל ישראל חצובים מכיסא הכבוד. לכל יהודי, לכל אחד בתוכנו, יש נשמה אלוקית עצומה ונוראית מאוד. רבנו אומר, היא בוערת עד האין סוף, כי זה שם השורש שלה, של השמה היהודית. רק מה? אז איך אנחנו נופלים ונכשלים וקשה לנו? כי הנשמה לא מהירה לנו. אם הנשמה הייתה מהירה לנו, לא היינו מרגישים בכלל את העולם הזה. היינו בכלל, בעולם הזה היינו נמצאים במקום אחר לגמרי, בגן עדן. הכוח של הצדיק, זה מה שאומר רבי צדוק, הכוח של הצדיק זה שהאדם בא אל הצדיק, הכוח של הצדיק לעשות נקב בתוך כל המסכים האלה, ואז מתחילים לצאת ניצוצות מהנשמה. מספיק שיתחילו קצת לצאת ניצוצות, פתאום האדם רואה, אנחנו לא מבינים בעצמנו, פתאום האדם מקבל כאלה כוחות להפוך את כל החיים שלו. והיום בדור שלנו, ברוך השם, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד. רואים אדם, יש 20, יש 30, 40, 50, 60 שנה. אדם חי, כמו שאמרנו קודם, יש מחלוקת בין הפוסקים, פסקו 500 אלף שנה. 500 אלף שערי תומה בדור שלנו. זה שיטת יחיד, מי שאומר שיש 50 שערי תומה. זה כבר פסקו שיש 500 אלף שערי תומה. רואים, ברוך השם, רואים בדור שלנו, אנשים שנמצאים
היו, ב-500,000 שערי תאומה. אין שיגעון בעולם שהם לא החמירו על עצמם לעשות אותו. הם היו מאוד מחמירים בזה. כל השיגעונות בעולם, כל הסמים, כל המסיבות, כל השיגעונות הכי גדולים בעולם, אבל רואים פלא גדול. אנחנו חיים בתוך פלא, צריך להתבונן בזה. בתוך כל זה, בתוך כל זה, ניצוץ אחד. פעם אחד מתגלה ניצוץ אחד, פתאום אתה רואה בן אדם קם בבוקר, מקבל כוח להפוך את כל החיים שלו. הכל מתהפך. ואז, באמת, אנחנו חיים בתוך הדור הזה, אז אנחנו לא שמים לב לזה. אבל אם אנחנו היינו מתבוננים, אם היינו מתבוננים בעומק הדבר, היינו רואים שזה ניסים מופלאים. כל יהודי בדור הזה זה נס מופלא. זה כל אחד, משיח יגלה לנו איזה ניסים אנחנו, כל אחד מאיתנו. לכן בדור שלנו אין ניסים חיצוניים, יש ניסים פנימיים, זה יותר גבוה. מי שרוצה לראות ניסים, שיסתכל על עצמו. כל אחד הוא בעצמו נס. איך הוא זכה בכלל להתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא, להתעורר, וכל שכן, לאדם שלא היה איזה סוג של שיגעון בכדור הארץ, יש אנשים שהקפידו גם להסתובב בכל כדור הארץ, לחפש את השיגעונות בכל כדור הארץ. ועם כל זה, אתה רואה אותם פתאום הופכים להיות אדמו"רים. היום יש בעלי תשובה שהם עצובים. למה הם עצובים? כי עדיין הם לא רבי שמעון בר יוחאי. יש כאלה מסתובבים, אני צריך להיות רבי שמעון בר יוחאי. הם לא מסתפקים בפחות מזה. הנשמה שלהם, זה באמת נשמות של רבי שמעון בר יוחאי. זה נשמות של תנאים. אנשים מסתובבים, ואנחנו בכלל לא יודעים מה זה הנשמה הפנימית. אבל זה, הבעיה הגדולה היא איך בוקעים את המסכים. איך מצליחים לפקוע את המסך הזה. זה אומר רבי צדוק, זה הכוח של הצדיק. הצדיקים שזכו לבחינת יחידה. הם יכולים, יש להם את הכוח לפקוע את כל מסכי הלב שלנו. ופתאום, אנחנו לא שמים לב, היו כמה מקרים כאלה, היום ברוך השם זה כבר הרבה. הבן אדם נסע בתמימות ופשיטות לרבנו, הוא לא ידע. אמרו לו, תשמע, תיסע לאומן, תגיד תיקון הכללי, וידוי דברים, תיתן פרוטה לצדקה. רבנו אמר, אני אעשה לך טובה נצחית. הבן אדם, יהודי, ברוך השם, כולנו מאמינים, בני מאמינים, תמימים, בני תמימים. יעקב ישתם, אנחנו כולנו בני יעקב, אז יש לנו את התמימות הזאת. אמרו לנו, אמנו, נסענו. אבל באמת אנחנו לא יודעים מה נעשה שם. אבל ברגע שבן אדם הגיע, רק עמד על הציון, אפילו עוד לפני שהוא אמר תיקון הכללי, כבר רבנו התחיל לעשות לו נקבים, נקבים. אחר כך הבן אדם אומר, תשמע, אני לא רוצה לחזור בתשובה, לא התכוונתי בשביל זה. באתי, אמרו לי שיש פה טובות, אפשר להרוויח דברים, באתי להרוויח דברים, באתי לקבל דברים. מה, אני יהודי, אני רוצה לקבל מתנות. רבנו אמר, אני אעשה לך טובה נצחית, אני רוצה שיעשה לי טובה נצחית. לחזור בתשובה או להתחזק, עוד חזון למועד, אני עוד צעיר, יש עוד זמן, לא צריך למהר, לא צריך לדחוק את השעה, לא צריך ריבוי אור, אני ברור השם, הכל טוב. אבל זה יכול להיות אצל רבנו בעצמו, זה יכול להיות אחרי שבוע, זה יכול להיות אחרי חודש. לפעמים רבנו משאיר את זה שנה, שנתיים, אבל צריך לדעת את האמת, שזה לא יהיה מכך טעות. אם נוסעים לרבנו, זה בעיה. שהאדם ידע, אתה הסתבכת. אני אומר על לאבא, אל תגידו לסתם חברים שלכם, תבואו לרבנו סתם בהתלהבות. אנחנו צריכים להיות אנשים אמיתיים, אנשים מוגנים, צריך להגיד לו, תשמע, זה משתלם לנסוע לרבי נחמן, זה משתלם לנסוע. זה גם, יש ראש השנה, היו הרבה אנשים, זה חוויה, אבל תדע לך, להיות אנשים אמיתיים, להגיד לו, תשמע, אם תיסע, אתה מסתבך. אני מציע לך לנסוע, אבל אני אומר לך את האמת, תיזהר, אתה תיסע, אתה מסתבך. אז זה, מה ההסתבכות? ההסתבכות שהצדיק עושה לנו נקב בתוך הלב. הנקב הזה בתוך המסכים מתחיל להאיר את הנשמה היהודית. לכן, אחרי שאדם היה אצל רבנו, אז זהו, כבר יש שם הנקב. יכול להיות שרבנו עוד מכסה קצת את הנקב, רבנו יודע את החשבונות שלו, אני לא יודע איזה חשבונות יש לו, אבל הנקב כבר קיים. לאט לאט, האור הזה, אור הנשמה, מתחיל להתגלות אצל האדם. והפלא הגדול הוא, הפלא הגדול שאדם אפילו בעצמו לא שם לב איך כל השינויים האלה קורים לו. פתאום הוא מקבל מחשבות אחרות, רגשות אחרות, לב אחר, הסתכלות אחרת על הכל. מאיפה זה בא? הכל זה הניצוצות של הנשמה שבוקעים דרך הנקב, לאט לאט נכנסים למוח שלנו, נכנסים ללב שלנו, מתחילים להפוך אותנו, זה מתחיל לשנות אותנו. אז השבוע מישהו אמר לי, אז סיפרתי לו את כל העניין הזה. אז הוא אמר לי, תשמע,
הייתי פעם אחת אצל רבי נחמן, עשה לי נקב, אמרת לו, אז אני מאמין, אני גם מרגיש שיש פה איזה בעיה, איזה, הוא עשה לי משהו בפנים שלי, בפנימיות שלי. עכשיו, הוא עשה לי נקב, אז למה שאני צריך לסע עוד פעם? אמרתי לו, אתה לא צריך לסע עוד פעם, אבל אני אגיד לך משהו, אבל אם תסע, אז תדע לך מה הוא יעשה לך בפעם השנייה, הוא פשוט ירחיב את הנקב. אז כל פעם שעושים לרבנו, הוא פותח את המחסומים, הוא פותח את השערים עוד ועוד, האור של הנשמה מתחיל לצאת החוצה, מתחיל להאיר לאדם, עד שנזכה, בעזרת השם, שהאור הזה יפקע לגמרי, והאיר אותנו לגמרי. רציתי להגיד משהו לסיום, איזה דבר תורה קצר לסיום, אתמול בלילה מישהו הראה לי איזה יסוד מאוד גדול, כתוב בפרשת לך לך, שמסופר על אברהם אבינו, אז מובא שאברהם אבינו, בשעה שהוא בא לארץ ישראל, אז הוא היה כידוע עם לוט, אחר כך לוט היה האחיין שלו, אחר כך לוט נפרד ממנו, הלך ליריחו, לסדום, שם היה סדום ועמורה, אז באותה תקופה זה היה המקום הכי פורה בעולם. אז לכן לוט בחר ללכת לשם. התורה מספרת לנו שהייתה מלחמה של ארבעת המלכים כנגד חמשת המלכים. ארבעת המלכים זה היה המרפל, קדר לעומר, שכחתי את אל יסר, והמלך הרביעי, סליחה? תדעל. תדעל, אל יסר, קדר לעומר והמרפל. הם נלחמו כנגד חמישה מלכים. והתורה מספרת לנו על כל המלחמה הזאת, וארבעת המלכים באו מרחוק. כי החמישה מלכים, הם היו גרים, המקום שלהם היה בסביבות ים המלח. שם זה היו ממלכות קטנות באזור ים המלח, וארבעת המלכים באו מרחוק מאוד. זה היה שם מלך שינער, המרפל מלך שינער, וכדר לא אומר מלך אילם, אז היה אילם ושינער. כתוב את זה כל המפרשים, איפה זה שינער ואילם? זה עיראק ופרס. זאת אומרת, הם באו ממרחק מאוד גדול, הם באו מפרס ועיראק, ארבעת המלכים באו ללחם, וכשהם נלחמו, הם שבו את לוט. הם ניצחו את החמישה מלכים, בין היתר לוט היה שם, הם שבו אותו והלכו. אברהם, התורה מספרת לנו, אברהם רדף אחריהם, ניצח אותם, את ארבעת המלכים, ושחרר את לוט. כל זה הסיפור שמובא בפרשת בראשית. אומר רבנו אריה הקדוש, מדוע קרתה המלחמה הזאת? מה הסיבות שקרתה את המלחמה הזאת? שרבנו הרי קדוש, כתוב בשאר הפסוקים, הוא לא מתכוון לשאול אותנו לעשות ועדת חקירה של האום, כמו שהאום חוקר למה קרו מלחמות, איך מתנהגים במלחמות, הם מאוד מאוד אנשים אנושיים, האום זה המוסר בהתגלמותו, לכן הם עושים דוחות לבקר את ההתנהגות. אז רבנו הרי קדוש לא כמו האום, הוא בא להסביר לנו מה הסיבות הרוחניות העמוקות שארבעת המלכים באו ללחם כנגד חמישת המלכים. אומר רבנו אריה הקדוש דבר נורא מאוד. הוא אומר שבכל השפע הרוחני של כל העולם, בזמן התיקון הוא יורד לארץ ישראל, ומארץ ישראל השפע הזה מתפשט לכל העולם. יש תיאור, בשבוע הבא אולי קצת נרחיב בתיאור הזה, שהזוהר הקדוש מתאר את זה. איך זה נעשה? זה כמו שיש 70 חלונות סביב ארץ ישראל, השפע יורד, ואומות העולם מקבלים את זה דרך החלונות. אבל כל זה קורה כשיש תיקון. כשאין תיקון, כשהעולם לא בתיקון, השפע יורד לאומות העולם. הם מקבלים את השפע הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נורא. אומר, בשעה שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, אז כתוב, והלך אברהם הלוך ונסוע הנגבה, הוא הלך, התחיל ללכת בארץ ישראל. אומר אריה הקדוש, שאברהם אבינו הלך בארץ, מה הוא עשה בארץ? אברהם אבינו זה הקדושה הכי גבוהה בעולם, זה השורש של עם ישראל, הוא קידש את ארץ ישראל. הוא התחיל לגלות את הקדושה של ארץ ישראל, את אור השכינה שיש בארץ ישראל. ואז בגלל זה, בגלל שהוא קידש את ארץ ישראל, הוא התחיל לתקן את כל מציאות הארץ. לאט לאט מה שקרה, השפע שירד לאומות התחיל להשתנות כל הסדרים שלו. במקום ללכת ישירות לאומות, הוא התחיל להגיע לארץ ישראל, ומשם ארץ ישראל מחלקת את זה לאומות.
אז הם הרגישו את זה, ארבעת המלאכים והחמישה מלאכים, הרגישו שהשפע הולך מהם, הולך ומצטמצם מהם, הולך ומצטמצם מהם, הם חיפשו עצות איך אנחנו מבטלים את המציאות הזאת שהולכת וקורית, שלא יקרה כזה מציאות שהכל השפע יגיע לארץ ישראל ויתחלק אלינו. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, באמת כוונת ארבעת המלאכים זה לא היה חמישת המלאכים, לא זה הייתה הבעיה שלהם, אלא הם רצו לעשות את כל הפעולות להגיע לאברהם אבינו. כי הם היו כאלה חכמים, הם הבינו מדוע השפע מצטמצם מהם, כי אברהם אבינו מתחיל לתקן את ארץ ישראל. לכן הם שבו את לוט בידיעה, הם הכירו את אברהם אבינו, המרפל זה נמרוד, יש להם הכירות עתיקת יומין. הוא התכוון לתפוס את אברהם אבינו, כדי לבטל את כל העבודה הרוחנית שלו, להחזיר את השפע כמו שהיה לפני שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל. מסביר שמה, מוסיף רבנו ארי, עוד דבר. אז כל המטרה שלהם זה היה אברהם אבינו. זה דבר אחד. דבר שני, הוא שואל למה זה ארבעה וחמישה, אז הוא מסביר שבכוחות הקליפה והתומה יש שתי בחינות. נגיד את זה בקיצור. יש בחינות מסודרות, יש בחינות ברבריות. אומר את זה בלשון קצת אחרת, אבל אומר את זה, יש כוחות בתומה שיש להם כלים ומסודרים, ויש כאלה שהם כמו בדואים, אין להם שום סדר. למה יש אומות שיש להם מדינות מסודרות, ויש עמים שאנחנו רואים שאין להם שום סדר, תן להם את העושר הכי גדול, את השפע הכי גדול, הם נשארים ברברים. הם יהרגו אחד את השני, הכל טוב ובואו. יש לזה שורש רוחני. מסביר רבנו אריה הקדוש שהאומות האלה התעוררו למלחמה קודם כל בינם לבין עצמם, זה דבר אחד. דבר שני, כשכל מטרתם זה אברהם אבינו, זה הכל כדי למנוע את התיקון הזה שאברהם אבינו הולך ועושה בארץ. זה יראה לי את זה מישהו, כתוב את הדבר הזה. זה תלמיד חכם מאוד גדול. הוא אמר לי, תדע לך, שכל מה שכתוב פה זה כל המציאות שקורית עכשיו. זה אנחנו לא מבינים. אנחנו רואים כל העולם, יושבים פה מדינה, מדינה באמת, אם בטבע, אם אנחנו מסתכלים על כל המציאות שלנו בטבע, אנחנו לא מבינים בכלל מה כל העולם משתגע סביבנו. אנחנו, כל בר דעת יודע שכל מה שאנחנו עושים זה לא במוסריות, זה במוסריות על, במוסריות עליונה כל מה שאנחנו עושים, לידינו, מעבר לגבול, נשיא הורג את העם שלו, כבר מיליון הרוגים הגיעו לשם. יש עכשיו סביבנו את הכי מטורפים בעולם, בכל הכיוונים, בכל הגזרות. אף אחד בעולם לא מדבר עליהם, כל העולם רק מדבר עלינו. עכשיו, שימו לב, כל המלחמות שמתעוררות ומתרגשות עלינו, מאיפה בטבע, מאיפה זה בא? העיקר הסכנה, שימו לב מאיפה? פרס, עיראק. זה בדיוק, זה הקדר לעומר וזה המרפל מלך שינר. הם באים מאותו מקום. הפרסים הם בנים של אילם. זה השורש שלהם. זה מאותו מקום הם מתעוררים. אז הוא אמר לי כך, הוא אמר לי, מה שאנחנו רואים עכשיו את כל הארץ רועשת וגועשת, ואם נסתכל זה הכל סביבנו. סביב ארץ ישראל הכל רועש וגועש. למה כל זה? כל זה בשורש הפנימי והעמוק של הדבר, אומות העולם מרגישים שמתחילים לקחת להם את השפע. ברוך השם, אנחנו צריכים לדעת, יש מהפכה אמיתית. יש מהפכה אמיתית, המהפכה האמיתית, השינויים האמיתיים במדינת ישראל זה שיש ב-20 שנה האחרונות יותר ממיליון בעלי תשובה. וברוך השם, בכל מקום זה הולך ומתחזק ומתעצם. התשובה, ההתחזקות בתורה, בתפילה, במצוות, במעשים טובים, מתחילים לתקן את ארץ ישראל. מעולם לא היה כזה דבר שכל רחוב, יש כבר איזה כולל, בית כנסת, ישיבה, בעלי תשובה, חסידים, הכל כבר, ברור שם, זה רק הולך ומתרבה ומתעצם בצעדי ענק. זה גורם לכל השינויים רוחניים עצומים. השפע מהאומות הולך ומצטמצם, והכל מתחיל לרדת לארץ ישראל. השפע מתחיל לרדת לארץ ישראל, לכן כל העולם כנגדנו, רועש וגועש כנגדנו. זה המלחמה. כל מה שהם רוצים זה לעשות, זה לבטל את הקדושה של ארץ ישראל. לבטל שלא יגיע המצב הזה של התיקון, שאז הם יצטרכו לקבל את זה רק דרך ארץ ישראל. באמת לאמיתה הם טועים, כי אם באמת היה מצב מתוקן, הם היו מקבלים
הכל היה יורד לארץ ישראל, אבל הם מקבלים, היום מקבלים שפע גדול מאוד. זה הם לא יודעים את הדבר הזה. אבל צריך לדעת, עכשיו, כל מה שקורה בעולם, כל מה שקורה סביבנו, זה, אין לזה שום קשר שאנחנו נתחיל לדבר למה הגויים האלה ככה, ולמה אובמה אומר ככה, זה לא קשור. זה רק התחזקות רוחנית שלנו, היא תתקן את המצב הזה. זה רק שעוד תשובה תהיה בעם ישראל, עוד התחזקות, זה עצמו, זה הדבר היחידי ששומר עלינו. כל הסיפורים, יש להם אטום, אין להם אטום, אובמה, נתניהו, זה הכל, זה נקרא תיאטרון בובות, זה כזה, הצגה כזאת. מי ששומע חדשות, הוא יכול לראות חדשות, אבל תדע שאתה רואה עכשיו תיאטרון, זה הבימה, הבימה נכנסה לכנסת, נכנסה לאומות המוחות, זה הכל הצגות, זה הכל רק חיצוניות שבחיצוניות. הנקודות הפנימיות זה איך אנחנו מתחזקים. ההתחזקות שלנו, ככל שאנחנו יותר ויותר מתחזקים בתורה, בתשובה, עוד יהודי חוזר בתשובה, עוד יהודי מתחזק, התבודדות, זה באמת הופך את העולם. מדוע? כי זה מקדש את ארץ ישראל. כל יהודי הולך לבית כנסת, יהודי הולך להתבודדות, הולך לשיעור תורה, כל הפסיעות שלו, חז"ל אומרים את זה, זה ידוע ויש בזה הרבה דברים, הכל פסיעה שלו מקדשת את הארץ. כשאנחנו מקדשים את הארץ, נעשים שינויים עצומים ונוראים בכל העולם. תדעו לכם שכל מה שמדברים היום, אם זה מהרוסים ומהאום ומכל כל האומות, מה באמת הפנימיות של הדיבור שלהם? אתם לוקחים, אתם מתחילים לגזול מאיתנו את השפע. אתם לוקחים מאיתנו מה שאנחנו רגילים לקבל. הם צועקים על זה. אז כל המלחמות, כל השפיכות דמים, זה הכל רק בשביל הנקודה הזאת. לכן אנחנו צריכים לדעת, עכשיו תקופה מאוד מאוד גורלית. אנחנו באמת, הרבה צדיקים, הרבה סימנים, הכל אמת. עם כל זה צריך לדעת, אנחנו בדיוק לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. אנחנו מאמינים ש... עוד רבע שעה, 20 דקות, נשמע את השופר ונלך לירושלים, והשיעור בשבוע הבא יהיה סיכום, זה יהיה שיחת סיכום. מה עברנו עד שבאנו לגאולה? אבל זה ודאי שככל שנזכה שעוד יהודי יתעורר בתשובה, עוד התבודדות, עוד תפילה, עוד שיעור תורה, זה באמת השמירה האמיתית של עם ישראל. זה לדעת. והמלחמה היא, זה ממש מלחמת ארבעת המלאכים וחמישה מלאכים. זה מאוד מעניין, שרבנו אריה הקדוש אומר שיש בקליפה, יש כוחות שהם מסודרים ויש כוחות שהם ברברים. הוא אומר את זה על ארבעה וחמישה מלאכים. אז ארבעה מלאכים שהם המסודרים, הוא אומר את זה עליהם, הם היו נמצאים באזור עיראק ואיראן. ואילו השאר, זה היו כאלה ברברים. זה מאוד מעניין היום לראות את החלוקה אצל הערבים, זה מה שרואים. המקומות המסודרים זה איראן, ועיראק, זה כבר גם כן מתחיל קצת להתבלבל שם, ואילו כל מה שמחוץ לזה, אתה רואה שם איזה קבוצות של כל אחד יותר משוגע מהשני, הם לא יכולים בכלל להחזיק אחד, לא יכולים להסתדר בכלל, ברברים, בדואים, בדואים רוצחים, זה המהות שלהם, זה המציאות שלהם, אבל באמת כל המלחמות, כל הבירורים, זה אך ורק העבודה הרוחנית, המלחמה הרוחנית. בעניין זה, נחזק את כל העניין, קודם כל ישר כוח ומודים על כל העזרה שעושים בעניין ההפצה, אבל צריך לדעת שברוך השם ההפצה זוכים, כל אחד מאיתנו שזוכה לעסוק בזה, זה עזרה מאוד גדולה במלחמה כנגד ארבעת המלאכים. ואני לא זוכר אם הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אבל פנו אלינו בשבוע, שבועיים האחרונים מכמה מקומות וביקשו אם יש אנשים שרוצים לתרום דיסקים, רוצים לעשות הפצה. יש ככה, בכלא באר שבע, ביקשו בין 200 ל-300 דיסקים בכלא באר שבע, ויש ישיבה בירושלים, בנו אלינו הבחורים, הם הולכים כל יום חמישי בלילה להתנדב בבתי חולים בירושלים. הם רוצים דיסקים, הם עושים שם הפצה. אז יש כמה מקומות, מי שיקח דיסקים להפיץ, או ספרים, תבוא עליו הברכה. אבל מי שקשה לו, אבל רוצה להשתתף במצווה הגדולה של הפצה, יכול לתרום, ואנחנו נחלק את זה למקומות האלה. תבוא על כולכם הברכה.